चाहिँ गाडी मात्र आउँछ के यसै बत्ती כן, פה, את יודעת, זה בתים יקר, וואי, שם זה יותר טוב מבית של... सिधा त्यहाँबाट म उसमा मोबाइल תראי, שאת רואה איזה בית יפה, תראי איזה יפה. תראי איזה יפה, תראי איזה יפה. भिडियोमै छ हैन भिडियोमै छ אם את נכנסת בפנים, יותר יפה. सिधा हामी देख्यो खतरा देखिँदो रहेछ हाम्रो त बाटो मात्रै यतिको भइदियो पनि हुन्थ्यो नि के गर्नु र बाटो यति מי יכול לגור פה? ועד בית שלהם הם משלמים 3,000 שקל. מתי מנקים גינה? על זה כל חודש 3,000 שקל. ארנונה פה, את יודעת כמה? וואי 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 וואי. 4,500-5,000 שקל. וואי, ארנונה ככה? אבל זה הכי מיליונר בארץ. זה, ואנשים פה, מי גר פה זה מולטי מיליונר. לא מיליונר, מולטי מיליונר. יש להם כסף כמו ניר טואלט. לא נגמר. לא נגמר. כן. אפילו נייר טואלט נגמר, כסף נגמר. בדיוק, כסף שלהם לא נגמר. בנק שלהם כל הזמן פלוס פלוס. אין מינוס. अगाडि राम्रो छ अगाडि दामी आएको छ बस्ने उमेरलाई पनि त्यसै भन्छन् के नि सिधा अगाडि राख्नु अप्ठ्यारो नगर सजिलो छ उमेरमा बस्ने मान्छेको पैसा दामी आएको अगाडि सरा खिचौँ है आज त खिचेको पुरै खिचेको मोबाइलबाट राम्रो मेरो मोबाइलबाट काम अब बुढीलाई खुवाइस्यो आउँदैन एकछिन ढिलो गर्दा के हुँदैन आजलाई बुढी होइन खुवाइस्यो את יודעת, פעם ראשונה, מי לקחתי נפלית? פעם ראשונה. מי? את מי? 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 מירי. נכון. באמת, פעם ראשונה. באמת. ויום אחד אמא רצתה ללכת באילת, היא אומרת לי, אני חייבת אבל מישהו שומר עלינו, למה אם אני נופלת, גמרנו, אני מתה. אמרתי לה, אני אביא לך בחורה, תשמור. אני אמרתי למירי, תעשי טובה מירי, תעשי 3 ימים חופש, אני אשלם לך כמה את רוצה כסף, לא בעיה. היא אמרה, לא צריך הרבה כסף. זה אמרתי לה, לא, מה מגיע לך, את מקבלת כסף. היא לא הייתה עובדת מסכנה. אז אמרתי לה, 3 ימים אני לוקח עם האבא שלי לאילת. תשמרי, ואחר כך מה שתבקשי אני אשלם לך. אבל מירי, איפה מצאת? אתה? בהתחלה מצאתי ברמת גן, איפה? מתי לקחתי 4 בנות. איך קוראים לו? לכדורסל, את זוכרת כדורסל? כן. אז הייתי לוקח אותם כל שבת. את שכחת כמה מתקשרים היו? נכון, היה. שהיינו בבית שלך, היינו מתקשרים כל הזמן. נכון. יוסף אותה. מאז אני לקחתי מירי לאילת אבל אמא שלי אמרה לי, זה בחורה עושה הכל מלב שלה, תשמור עליה, אם לא, אני אעשה לך בעיות. אז אמרתי לו בסדר, אני לא אעשה למירי בעיות. מירי אחרי लेखी नोकिया खसबलाई आखारे इन्दिरा आखारे सीता आखारे रीता कुलम नेपाली सीता सिसको र मेरो मात्रै नाम भन्छ यसले नभए सबै गरेको बनाउँछ זה כלום, גם ראש פינה אחד שם, בחורות שם, יש שם 10 נפאליות גרות, כולם ביחד, כולם היו מתקשרים איתי. शुक्रबार त उलाई त बेलबेल אז זוכרת בית שלהם היה שם? של לחי ושל מירי. रास पिना फुर्केछ पैसा लिँदैन भने उस्तैलाई अनि उ गर्दिन्छ तर यसले मान्छे चिन्छ चाहिँ लेप कस्तो छ मान्छेको अघि चिन्छ हेर्नु भन्दै थिएन अघि एउटा कस्तो काम छ मेरो मुटी छैन त्यो मुटी कस्तो काम चाहिने छ भनेर अघि कुरा गर्दै थियो नि एकजना हो त्यस्तो अब कति पैसा यतिमा लान्छ उतिमा लान्छ हामी भन्दैनौँ नि त लि पैसा लि भन्छौँ हामी गराउँछौँ नि त उसलाई त उसले 60-70 लि भनेर हामी जबरजस्ती म भन्छ अनि रिसाउँछ बोल्दिन तसँग भन्छ कहिले त अब हो पनि एक बाते पनि छ त्यही 50 दिन्छु कहिले त्यस्तो के मान्दैन अब כואב לי תחת שלי כבר אני לא יכול לשבת באמת. וואי מי 24 שעות אתה 36 שעות אני כבר יושב. וואי אני לא
יכול כבר לשבת, באמת. איך אני אגיע בבאר שבע עכשיו? לך את הביתה. नेपालको लालीगुराँस जस्तो हेर्नु कति राम्रो राम्रो शिरीषको फुल हो के शिरीषको फुल हो ए यसैले हो शिरीष फुल भन्ने शिरीष फुल शिरीष रातो शिरीष सेतो זה בית חולים איכילוב שמה. כן, כן. हामी त इखोलुपतिर पाइसकेको छौँ त हैन हामी निकै माथि गएको थियौँ नि त निकै माथि हात गल्यो होला सिज छोड्दिन हात गलेको זה בניין חדש. כן, כן. איזה גבוה, איזה גדול. כן. יפה. הנה, פה הלכת לאיבוד, אינדירה. פה אתה, במוח שלך הלך לאיבוד. עדבי. לפני שנה. כן, לפני שנה בדיוק. כן. कहाँ छौ भन्छ यस टेलिभिजन भन्यो के नाख्नु अलियादा टेलिभिजन के को अलियादा टेलिभिजन अर्को अलियादा टेलिभिजन ऊ रहेछ हामी अर्कोतिर रहेछौँ हैन त्यो टेलिभिजन त फेरि प्राय ठाउँमा ठुलो गादोल छ भन्छ गादोलै थियो अनि गादोलै छ भने हामी पनि את יודעת מאיפה באו ברגל? מי שם? מי איפה עושים על האש? כן. ירקון. מירקון באו ברגל עד פה, אחר כך מתקשרים. אנחנו לא יודעים מפה, אנחנו... תיקח אותנו בבית יוסי, אנחנו נמות פה, אמרתי לזה, אני אמרתי לה, לא יודעים בוכה, אנחנו לא יודעות איפה אנחנו. מחזיקה את אינדירה ככה, כמו מתנה, שלא תברח. מה רואה השר? כמה בחו, עד שהגעתי. תראה כמה דרך. כל זה דרך. हो नि त्यही त के दिएर जाने के गर्ने एउटा केही लिदैन यसलाई त यस्तो छ नि त्यही त खाना पनि जे पाए त्यही मान्दैन यो मैले त गर्दिम न भनेको पनि पोर्साल पनि मानेन יוסי, מתי יום הולדת שלך? מה אני יודע מה, הלך כבר יום הולדת שלי. עבר, בטח, לפני 3 חודשים אני חושב. חושבת? בטח, אני כבר זקן, אני כבר לא זוכר בין כמה. לא נכון, אתה לא רוצה. הנה פתוח, את רואה? כן. הנה, עכשיו יתחילו לסגור, הנה משטר הבאים. בשער בסוגרים. מזל שלנו, אנחנו באנו בזמן. נכון. मेरो पछाडी यसको सेप्टेम्बरतिर कहिले पर्छ है यसको यसले नभनेको ए हो हो यो चाहिँ आता यो मोलेले सरका सेप्टेम्बर आनी हो त בחמישי לשישי 67 נולדתי. कहिले अरे सीता चाहिँ कहिले 57 שנה. 57? होइन जुलाइरहेछ नि होइन 57 אני יותר גדול מאינדירה 10 שנה. כן, אבל לא, אני אמרתי, איזה חודש אני אמרתי לך? חמישי, שישי חודש. שישי חודש, ג'וניור 6 ג'ונמה रहेछ नि איזה תאריך? חמישי לשישי 67, זה תאריך. 67 तारिक נכון? 67 זה שנים. 67 זה שנה. तारिख 6 חודש 5 יום. 5 तारिक 67 אינדירה, מוח שלך לא עובד. כן 1957 55 56 57 मा जन्मेको रह 1957 1957 भइसक्यो भनेको 67 नि